ערב זה הוא עבורנו רגע של גאווה אמיתית. גאווה בעשייה, התמדה והצטיינות. מטרת הערב שלנו היא להוקיר את ההישגים המרשימים של תלמידינו. יש כאן קבוצה מדהימה של עשרות תלמידות ותלמידים שנבחרו לתוכנית על בסיס הצטיינות לימודית, אבל לא רק, אלא גם על מוטיבציה ללמוד בתוכנית העשרה, התנהגות, ולא פחות חשוב מכך, גם נכונות לתרומה חברתית. אתם בחרתם להשקיע, לחקור, לחלום ולהצליח. הערב אנו מציינים תוכניות מצוינות, מגוונות וייחודיות. תוכניות אלה משלבות מצוינות, ערכים וראייה רחבה של עולם המדע, החדשנות והחברה, ומהווים ביטוי לרוח בית הספר. חינוך המציב את האדם במרכז ומאמין בכוחו של כל תלמיד לחלום ולהגשים. המצוינות החשובה ביותר בעינינו, בהיותנו מוסד חינוכי, היא מצוינות מוסרית. כי אנחנו מחשיבים מאוד את כל מקצועות המדעיים ואחרים, אבל קודם כל ואחרי הכל שואלים מיהו האדם. גם הכישרונות וגם הרצון הופכים אתכם לאנשים צעירים מיוחדים. 3 מטרות יש לנו. המטרה האחת שחייכם בהווה, תלמידים יקרים, יהיו טובים יותר. כי אתם תקבלו מענה לצרכים שלכם ולסקרנות שלכם, ותצליחו להעשיר את עצמכם בידע ומחשבות שלא עמדו לרשותכם לפני כן, ועכשיו הודות לתוכניות האלה זה אצלכם בראש ובלב. תוכנית קרן רמון, שבה התלמידים שלנו משתפים פעולה עם אוניברסיטת תל אביב ועם סוכנות החלל נאס"א. תוכנית מדעניות העתיד, המעצימה בנות מובילות במדע ובטכנולוגיה. תוכנית מכון דוידסון, המחברת את תלמידינו לעולם המחקר והאקדמיה. שנית, כדי לתרום לכך שאתם בעתיד תצליחו בחייכם גם בלימודים וגם בעבודה, בכל תחום שתיגעו בו, גם הודות למטען שאתם מקבלים כאן בבית הספר ובמסגרת התוכנית הזאת. תוכנית אלפא, המטפחת חוקרים צעירים ומעודדת חשיבה מדעית מעמיקה. תוכנית נוער מוכשר במתמטיקה, המאפשרת לימודים ברמה אוניברסיטאית כבר בתיכון. תוכנית אקדמיה בתיכון, המשלבת לימודים אקדמיים במקביל ללימודי התיכון. תוכנית המחר, גאוות בית הספר. תוכנית חדשנית שבראשה עומדת אוריאן מימון. המובילה את התוכנית מטעם שולחן הפדגוגיה ומחברת בין ידע, ערכים ויוזמות חינוכיות. ושלישית, כדי שאתם תתרמו למדינה בתחום הביטחוני, בתחום הרפואי, בכל דבר שתעשו. ואני מעז לומר שגם אם תלמיד מגלה שעכשיו הפיזיקה מדברת לליבו יותר מכל דבר אחר, על פי תוכנית הלימודים וגם בתוכנית המיוחדת שלנו, ובסופו של דבר הוא לא יעסוק בפיזיקה, אלא יהיה זמר, או רואה חשבון, או מורה לתנ"ך, זה בסדר גמור, אבל החשיבה שרכש במסגרת התוכניות המיוחדות במסלול המצטיינים, והידע הכללי, ידע העולם שקיבל פה, יזינו את התלמיד הזה בכל תחום שהוא יעסוק. כל אחת מהתוכניות האלה מספרת סיפור של התמדה, יצירתיות, חזון, אך כולן ביחד מספרות את הסיפור שלנו, סיפור של אמונה בתלמידים, סיפור של דחיפה קדימה, של חינוך המאמין בכל אחד מהתלמידים. וכשאנחנו באמת רואים את הנוער הנפלא הזה, אז אני יודע, אני מדבר מבחינה אישית ובנימה אישית, שעוד לא עבדה תקוותנו. ליבי מתמלא גאווה וכבוד כשרואים את הנכונות להשקיע וללמוד, להתקדם ולהשפיע בעתיד הקרוב והרחוק על החיים של כולנו. אלה יובילו גם את החברה בעוד כך וכך שנים, במוסדות, בתעשיות הביטחוניות, בכל מקום. אני גאה לעמוד כאן הערב ולהודות לכם ההורים, התומכים, הדוחפים קדימה את הילדים להצלחה מיטבית. הם תקוותנו, אנחנו באמת אוהבים אותם מכל הלב ורוצים את הצלחתם, דוחפים את הצלחתם. ובעיקר אתם, התלמידים, ההשראה שלנו. בזכותכם מערכת החינוך ומדינת ישראל הופכים למקום של תקווה. שאני מביט פה על התלמידים שחלקם אני מכיר משיחות אישיות, אתם גם השנה וגם לאורך השנים שתבונה
תעלו מעלה מעלה ומדינת ישראל יחד איתכם. כאדם מאמין, אני רוצה לומר תודה לבורא עולם, על ההכוונה, על הדרך שסלל בפניי, על הערכים של אהבת האדם, קבלה והכלה שנטע בי. תלמידות ותלמידים יקרים, אני מברך אתכם על היותכם חלק מנבחרת העילית של בית הספר ושל העיר יהוד מונוסון. מברך אתכם על הדרך שעשיתם בכדי להגיע לתוכנית, וכמובן מאחל לכם ולכם שתשמרו על הניצוץ, המצוינות והרצון ללמוד ולהתפתח. המשיכו להאיר בהצלחתכם את הדרך לכולנו. מאחלת לכם לכולכם בהצלחה והמשך ערב נעים.